שלום לכולם, כאן טון דה פיסי גיימר. היום אני רוצה לדבר איתכם וללמד אתכם איך להיות די-ג'יי. נכון שאם מישהו רוצה להיות די-ג'יי שהוא יהיה גדול, אבל אין לו כוח לבנות את כל המערכות של הדי-ג'יי, הרמקולים והכל, תוכלו להתחיל בקטן בתוכנה מיקס, שזו תוכנה מאוד מגניבה, שאפשר ליצור בדי-ג'יי שאני עוד רק אראה לכם. תוכלו להוריד אותה בלינק שיפיע לכם למטה, לאתר, ואז תורידו אותה. וכדאי תמיד את הכי חדשה, את הכי מקורית וחדשה. עכשיו בואו אני אראה לכם למשל משהו, למשל אני אבחר כאן איזה שיר, סתם אני אבחר, סתם זה, הסקסי, I know it, סתם בחרתי, יש לי כל מיני שירים, אז בואו נשמיע לכם איך זה יישמע. כאן יש לכם כמה דברים, כאן אתם בכלל יכולים להשמיע כאילו שזה יתקע לשנייה כזה. כאן אתם יכולים להזיז את זה וזה כאילו חוזר על עצמו. כאן, באלה הוא חוזר על עצמו. למשל, הנה, הוא נעשה, הנה 4 שניות. למשל, כאן אתם יכולים לעשות את זה ככה שישמעו את זה גדול וככה. כאן אתם יכולים להראות את רמת המהירות של המוזיקה, שזה יהיה. למשל, אני עכשיו אעשה לכם חיבור כזה, את המוניקה כזה. I'm sexy and I'm not אפשר לקחת ג'נטלמן? אוקיי, אז ביי להתראות, מקווה שקצת למדתם, ואני מקווה שגם כולכם תוכלו להיות די-ג'אים טובים, ומקווה שאני אראה אתכם במסיבה.